ליגת ללצ'ה ישראל. אז איך הכל התחיל? היה זה תהליך הדרגתי של עבודה מאומצת אשר התחיל בזכות המדריכות החלוצות. בואו נתחיל מההתחלה. בתחילת שנות ה-70 היו מספר נשים שעלו ארצה מארצות הברית ואנגליה, והכרה שמן בישראל החלוצות. חלקן עשו עלייה בהיותן כבר מדריכות ללצ'ה. חלקן החלו את ההכשרה בארצות הברית וסיימו אותה לאחר עלייתן ארצה. וחלקן החלו את תהליך הכשרתן בארץ באופן עצמאי וישיר בהתכתבויות ארוכות מלאי כתמי חלב מול ליגת ללצ'ה בארצות הברית. לא היה אז וואטסאפ או מיילים, לא מחשב ולא סלולרי, וטלפון היה מצרך נדיר. אולי הייתה רק מכונת כתיבה ודואר ישראל. דואר ישראל שרד. בקושי. חלק מהמדריכות מקיימות את המפגשים בבתיהן או בבתי האימהות ברוטציה, ובשפה העברית, על אף היותן עולות חדשות והקושי שלהן בשפה. המפגשים גדולים, יש רעב גדול לקבל מידע על הנקה, איכן שרק אפשר. המפגשים נערכים תחת כותרת נושא. כל סדרת מפגשים מתקיימת על מנת לדון בנושא ספציפי. מספר מדריכות מצליחות ליצור קשר עם טיפת חלב בסביבתן, וכן יוצאים בעברית תרגומים ראשונים של כתבי עת ודפי מידע על הנקה. המדריכה ג'יין אברמוביץ' בשנת 75 מתחילה להתכתב עם ארצות הברית על מנת לאחד ולאגד את המדריכות הקיימות בארץ. בעקבות ההתכתבות והעבודה של ג'יין, בשנת 1978 ישראל מוגדרת בארגון הבינלאומי כמחוז, דיסטריקט, כחלק מ-Around the World בתוך ללצ'ה אינטרנשיונל. שני ציוני דרך משמעותיים להתפתחות הליגה בארץ מתרחשים בשנות ה-80. הראשון, כאשר מתקיימת בפעם הראשונה בישראל ועידה בינלאומית של איגוד רופאי הילדים בנושא הנקה. ג'יין אברמוביץ' מוזמנת כ-DA של הארגון, District Advisor, בעברית רכזת מחוזית, ומריאן תומפסון, אחת משבע אמהות המייסדות של הליגה, מרצה. אגב, באותו ביקור מריאן מתארחת לשבת אצל משפחתה של שרה לנדאו בעיר העתיקה. בוועידה הזו גם מתפרסם כתב של דון ארון בנושא Recreating a Breastfeeding Society. לחלק מהמדריכות הייתה זו ההזדמנות הראשונה לראות אחת את השנייה. אמילי אודלר משתפת כי הדבר המשמעותי שהוועידה עשתה היא נתנה לגיטימציה לדרך שלנו. ציון הדרך השני מתרחש שנה אחר כך. בשנת 1981 מתקיים בשיקגו כנס בינלאומי של הלצ'ה, ובפעם הראשונה נציגה רשמית מוזמנת מישראל, ג'יין אברמוביץ' כ-DA. באותו כנס המדריכה רוזי ויזל זוכה במלגה על זכייתה במקום הראשון בתחרות יצירת הלוגו לחצי היובל של הארגון. אנחנו במפה ואנחנו נשארים במפה, לא רק בספורט ובכל. בתחילת שנות ה-80, ג'יין אברמוביץ', אמילי אודלר וטובי גיש הוזמנו לכנסת. במהלך השנים, מדריכות מוזמנות פעמים נוספות לכנסת כדי להשתתף בפאנלים ובוועדות רלוונטיות. בשנת 1981 מתרחש תקדים אשר עבורו עמלו קשות המדריכות אשר בארץ הקודש. בפעם הראשונה מוסמכת מדריכה צברית, רחל ויצמן. תקדים זה פתח אפשרות למדריכות צבריות נוספות. בשלב זה מבוצעת חלוקה למחוזות בארץ. מרכז שרון, ירושלים דרום וצפון. בשנת 1982 תפקיד הרכזת המחוזית עובר מג'יין אברמוביץ' לחנה לדווין, שבהמשך הופכת להיות AACL, Assistant Area Coordinator Leader. ובעברית עוזרת רכזת מדריכות אזורית, וזאת בעקבות חלוקת הארץ לאזורים ומספר המדריכות הגדל. באותה שנה, אדווינה פרוכליך, אחת מהאימהות המייסדות של ליגת ללצ'ה, מגיעה לארץ לביקור. ביקור זה חרוט עד היום בליבותיהם של המדריכות.
לאחר שאדווינה עודדה אותן וחיזקה אותן לא להיכנע ולהמשיך בעבודתן. בשנת 1983, הישג נוסף נרשם, כאשר חנה לדווין ובעלה ריימונד מתרגמים לעברית את הספר הכחול, The Womanly Art of Breastfeeding, התנך של הלצ'ה. באותה שנה, בכנס ללצ'ה בקנזס סיטי, דונה רון וחנה הוכשטיין מייצגות את הארגון, ודונה מרצה על הנקה בקיבוץ. בכל אותה התקופה, מתקיימים מפגשי מדריכות מעת לעת. ובשנת 1984, אבן דרך בדברי ימי הארגון בארץ, כאשר הארגון נרשם על ידי המדריכות חנה לדווין, חנה הוכשטיין, רחל ויצמן, טובי גיש, דונה רון, בת ארז, אלן זלנקו, אידי בוקסמן, אמילי אודלר וג'יין אברמוביץ' כעמותה רשמית. בעלה של רחל ויצמן, עורך דין במקצור, עוזר רבות להכין את המסמכים. אידי בוקסמן מתפקדת כ-ACLA, Assistant Coordinator Leader Applicant, ובעברית עוזרת רכזת הכשרת משתלמות. כל המדריכות פעלו למען האצת תהליך קבלת ההכרה של הארגון כאזור. עניין זה היה חשוב לאין ארוך, כי הבנת המציאות המקומית בישראל הינה קריטית להכשרתן של משתלמות, וזאת כדאי שיעשה על ידי מדריכות אחראיות בארץ. ובאמת, בשנת 1989, ישראל מוגדרת כאזור, area, לאחר שדבורה שקד ואידי בוקסמן מייצגות את ישראל בכנס ללצ'ה בינלאומי. דבורה שקד נעשית רכזת מדריכות ארצית, ואידי בוקסמן רכזת הכשרת משתלמות. במהלך השנים, מספר המדריכות בארגון ממשיך וגדל. מוקמת מחלקת CSD, מחלקת קישורי תקשורת, על ידי דבורה, אידי, ליסה וברנדל. מתקיימות ישיבות הנהלה, מתקיימים ימי מדריכות שנתיים, מתקיימים כנסים מקצועיים בארץ עם המון אורחים נחשבים בתחום ההנקה מחול. וכל מספר שנים מתחלפת רכזת המדריכות הארצית, ACL, רכזות המדריכות הארציות לפי סדרן. ג'יין אברמוביץ', חנה לדווין, דבורה שקד, אביבה בלוש, טובה יעקובסון, רוזי ויזל, ג'ינה וייסמן, אפי נבו כהן, חנה קצמן. ישנן 66 מדריכות פעילות, מכרמיאל ועד אילת, ו-21 קבוצות ברחבי הארץ. מקיימים כנסים מקצועיים וכנסים לאימהות. יש אתר מרשים ופעיל, בו מאמרים בנושא הנקה, חנות ספרים, פורום של שאלות ותשובות, מידע על מפגשים, טלפונים של מדריכות ושל קו התמיכה הארצי. לארגון יש קבוצת פייסבוק בו ישנה למעלה מ-14,000 חברות, ומדי יום אימהות ומדריכות עונות על שאלות. עברנו כברת דרך, וכל זאת בזכות המייסדות הפרטיות שלנו. בלעדיהן, כל זה לא היה אפשרי. אנו כאן על מנת להוקיר אותן ולומר להן תודה על כל עבודתן, השקעתן ועמידתן בדרך.